משהו טוב. אנחנו רוצים לקחת אתכם לספר הזה רגע, סודות רווחיים של מאיר פלא, שזה ספר שיכול לסייע לכולנו בימים... צרכנות נבונה יותר, הייתי אומרת, בימים אלו, זה מאוד חשוב, אחרי שהכל הולך ומתייקר, אנחנו אומרים לך, שלום. בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב, בסדר גמור. איך אנחנו שורדים את המבול הכלכלי הזה של הגזירות? אנחנו צריכים להתייחס בכלל לא רק לתקופה הנוכחית, בכלל כצריכה, אנחנו צריכים שיהיה לנו התנהגות צריכה נכונה, ולא להתייחס לתקופות של עליות מחיר, ואז ללמוד איך לקנות. צריך שיהיה לנו נקודות בסיסיות, ושנסמים לעצמנו נקודות וקווים, שאותם אנחנו לא חוצים, ואז אנחנו תמיד נמצאים במקום. אז מה בעצם הסודות לצרכנות נבונה, שנשמור לנו יותר כסף בכיס, בוא נגדיר את זה כך? צרכנות נכונה, בתפיסת העולם, אחרי 30 שנות ניסיון בעולם השיווק שלי, אני למדתי את החולשה של הצרכנים, ואת נקודות התורפה, איך אנחנו יודעים להוציא מהם את הכסף כמה שיותר מהר וכמה שיותר הרבה. כן. חשוב מאוד שצרכנים ידעו לקנות ולהתמקד רק בקנייה שהם צריכים, ולא בגלל המחיר שהוא זול. הזול בדרך כלל מביא אותם לקנות קנייה, צריכת יתר, מה שהם בעצם לא צריכים, הם קונים רק בגלל המחיר. וזה העיקרון הגדול בתוך הצריכה. לקנות את מה שאנחנו צריכים. בוא נלך קצת לפי הסודות שאתה מגדיר בספר, הגדר את תקציבך. נכון, אנחנו יודעים כמה אנחנו מרוויחים, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא מוצאים יותר ממה שאנחנו מכניסים. זה כמו, אני אומר שבית, צריכה כלכלית, ניהולית כלכלית של בית, זה כמו עסק לכל דבר ועניין. אנחנו לא יכולים להוציא יותר ממה שאנחנו מכניסים, אנחנו לא נשענים על בנקים ולא הלוואות, רק על הכנסה שאנחנו מקבלים כזוג, ורק על הסכום הזה אנחנו מתייצבים. בזול זה ביוקר, יש ככה סוד... נכון, אין ספק שבזול זה ביוקר. אנשים יש להם נטייה לקנות מוצרים זולים, הם בעצם קונים את המוצר בגלל המחיר, לא בגלל הצורך. כך אני אומר שאנשים עשירים קונים את מה שהם צריכים, ואז תמיד יש להם כסף. אנשים עניים קונים את מה שרק בגלל המחיר, ולעולם לא נשאר להם כסף. אם אנחנו נתמקד רק בצורך, אז יהיה נשאר לנו כסף. מה זה בחר? סוד מספר 7, בחר את שעת הקניות הנכונה. נכון, אנחנו אסור לנו להיכנס לסופרים, אם אנחנו לוקחים דוגמה של סופרים, להיכנס לסופרים בשעת הלחץ. אנחנו נוטים בשעת הלחץ לקנות כל הבא ליד, בלי הבחנה, בלי רשימה. אנחנו בעצם נופלים בכל המלכודים ששמים לנו בכל פינה, וחשוב לנו להגיע למקום קבוע, לסופר שאנחנו מכירים את המיקום של כל המוצרים, אנחנו מתייחסים במקרה לסופר, ואני בא מהענף הזה, אז אני שם ממקד את העניין שהוא נכון לכל מקום. אנחנו צריכים למקד את הקנייה שלנו לצרכים שלנו לפי הרשימה. אני אהבתי את סוד מספר 11, פירות וירקות לא קונים במשקל. יפה, אנשים לא מבינים מה זה משקל. מי יודע מה זה, כמה עגבניות יש בקילו, ומי יודע כמה תפוחים יש בקילו? 6 עגבניות. אז אנחנו, לא, ואם הן קטנות? אנחנו קונים את אז אנחנו מתאימים את הכמות לצרכים שלנו. אנחנו סופרים את המוצרים בפירות וירקות, כי רק לפי זה אנחנו יודעים מה אנחנו צורכים. בדרך כלל, אם אנחנו צורכים יותר, אנחנו זורקים יותר. תגיד לי, האם כדאי להיות חבר מועדון? ובתנאי שאת קונה את זה באותו סופר וצמודה לרשימת הקניות. ואת לא קונה מבצעים מעבר לרשימת הקניות. כלומר, שוב, תקני לפי הצורך. רק צורך, בלבד. וזה בעצם מתייחס לכל תקופה, גם אם יש עליות מחיר. ושימו לב, גם בתקופות מיתון, אנשים פתאום יודעים לצרוך, הם יודעים לעצור, לחשוב איפה קונים, למה קונים וכמה צריך לקנות. תתנהגו כל הזמן במיתון, אז אתם תמצאו את מערכת האיזונים של הכלכלה שלכם. מה עם קניות של מותרות, למשל שעון יקר ערך, כמו שיש על ידך? נכון, יפה מאוד. במקום זיוף שעולה 10 גרוש? יפה. אני תמיד אומר שאני קונה את הדברים היקרים, כי נשאר לי כסף מזה שלא קניתי מוצרים שאני לא צריך. וזה עובדה שאני מחנך גם את המשפחה ואת הסביבה, לקנות את הדברים שאתם צריכים, יישאר לכם כסף למותרות ולמותגים. שמעת? מה? שמעת? מה זה? לא הקשבת. לא הקשבת. אל תדבר איתי עם כסף. מה אתה עושה אם יש לך... בוא נעבור על עוד... בוא נעבור על... אם תובעים אותך על 700,000 שקל, בוא נעבור על עוד... על כמה מהציפים שלך. מי אוהב את הילדים שלך יותר, שאתה אומר באופן כללי לא לקחת ילדים לקניות? חד משמעית.
אנחנו לא יוצאים לקניות עם ילדים וגם לא עם בני זוג. אנחנו כשיוצאים מספר אנשים אנחנו צורכים יותר עיניים רואים את המוצרים, יותר יש רצון לקנות, קונים לבד. וקנייה זה צורך, ואנחנו לא הולכים לחוויית קנייה, אנחנו כן, אבל הרבה פעמים שהולכים בזוג, קונים קנייה משפחתית, הרבה פעמים אתה נעזר בבית. לא, יש לזה כיף, אתה איזה תענוג זה לרדת לסופר עם הנכדים ולקנות להם קצת ממתקים. אבל זה הוצאה כספית גדולה מאוד. הנכדים יכולים לשבת בבית, להיות לא, אתה יודע איזה תענוג זה. לקבל מתחת לדלת. כי אתה קמצן, אתה יודע איזה תענוג זה לתת להם, תבחרו, תקנו ממתקים. הרשתות שיווק באמת דאגו לנו לעשות חוויית קנייה ולהיכנס למקומות גדולים כדי לגרום לך לצרוך את מה שאתה... גם הסופר מסודר בגדול. הסופר מסודר בצורה כזאת עם תפאורה ואווירה ונעימה ומוזיקה וריחות. כל זה גורמים לנו לשהות יותר בסופר או במרכז קניות, והשהייה הממושכת יוצר לנו את צריכת היתר. אולי נקודה אחרונה, גם מעניינת שאתה אומר שיש מקומות שאתה מלכתחילה אומר, הכניסה אסורה לא להיכנס לשם. כל מרכז הוא מרכז קניות, יש אזורים מחלקות שהוגדרו מראש ולא במקרה, כדי לגעת בנקודות התורפה שלך, לנסות לא להיכנס? יש לנו, נכון, יש לנו נקודות חולשה, יש לנו פיתויים, אנחנו נופלים ב... אני נכנס לקניון, זה נקודות חולשה. עכשיו, אם אנחנו ממקדים... מה, לא להיכנס? לא, להיכנס, אבל למקד את הקנייה. את ממקד את הקנייה, אם את רוצה לקנות חולצה, לכי לחנות, תקני חולצה, תקני נעליים, תמקדי את הקנייה. לאחרונה היית בקניון רמת אביב? לא, זה... אז גם בסופרמרקט, אתה לא נכנס לאזורים שהם בעצם מפתים אותך. אם המוצר נמצא שם, לך קח את המוצר וצא, אל תתפתה, יש לנו 10,000 פריטים. אין ספק שאנחנו... פתאום אתה מריח בורקס שהרגע יצאו אותנו, לא תקנה, אתה אוכל? באמת? כן. לא, אבל זה בעצם, אם הוא כבר נגע אריה בבורקס, ריחות הם משקרים בקנייה, יוצרים לנו גירוי קנייה, ובעצם מה רוצים המשווקים? להעמיס עלינו מוצרי קנייה. כן. יפה, סודות רווחיים. זה הספר של מאיר פלא, המומחה לשיווק. נראה לי שחלקנו צריכים ללמוד את זה היטב, כן. זה כמו זה, לא תיכנס לזה, לא תוכל... אתה לא צריך, אתה לא נכנס, זה בסדר. אתה בעיקר לא קונה. אתה לא מתבייש? זה לנעמון אבל. אתה לא מתבייש? לא, אני לא. בזה אוברדרפט אני נמצא, של 3 שקלים, וגומר אותי. טוב, אנחנו... תודה רבה, מאיר, אנחנו... תודה רבה.